טופלתי אצל איתי. אחרי 3-4 טיפולים, אני כבר הרגשתי יותר טוב. ככל שאני עשיתי טיפולים יותר, אני מרגיש יותר טוב. הגב לא כואב לי. סבלת מהרבה כאבי גב? סבלתי מאוד מאוד מכאב, לא יכולתי לזוז אחרי כל הטיפולים האלה. אנחנו היום בטיפול מספר 5 סך הכל. בסך הכל 5. כן, ולא הלכת לפני זה? לא הלכתי בכלל, לא יכולתי ללכת בכלל. ותודה לאל, אני מרגיש יותר טוב, ואני מקווה אחרי עוד כמה טיפולים, אני ארגיש לגמרי טוב. מצוין.